אוי, למה אני לא נינית? למה אני לא נינית? אוי! תשתקי כבר. תחשבו איזה כיף לי, בטח לא הולכת לישון עם הקיץ הזה עכשיו, עד 5 בערב, אנחנו עם החזרה המאפנה הזאת. יואו, יואו, כואב לי הראש. אפשר לשאוב כמה שתית, מי שישמע, עשי דיין, כולה שליש. תירגעי, שליש ושני צ'ייסרים. וואו, שני צ'ייסרים. כן. דרבנו גרשום. למד כמה מילים בעיר הגדולה. למה את יורדת עליי? למה?